לכם, בוקר טוב. אנחנו נמצאים ביום ה-88 למלחמה, לצד הקרבות ברצועת עזה והלחימה בצפון הארץ. הרפורמה המשפטית חזרה לחיינו למספר שעות. נדמה שהשיח גם חזר לשיח הזה שהיה לפני השבעה באוקטובר, וזה לאחר שבגץ הודיע אמש כי הוא פוסל את חוק יסוד ביטול עילת הסבירות. חוק שחוקה כאן בשנה שחלפה. אנחנו נעסוק כמובן גם בעניין הזה, אבל תחילה אנחנו עם העניינים הביטחוניים ועם המלחמה הנמשכת ברצועת עזה. איתך הפרשן הצבאי של גלי צהל, אמיר בר שלום. שלום אמיר. שלום, בוקר טוב נדב. בוא נתחיל ברשותך לדבר דווקא על הגזרה הצפונית. הלילה דיווח בסוריה על תקיפה לכאורה ישראלית שם. זה נדמה לי לילה שני שכבר אנחנו רואים את ההתקפה הזו שם בסוריה. כן, אנחנו רואים תקיפה בסוריה. קודם כל צריך לומר, ישראל בעניין הזה לא הגיבה ולא אישה שהיא אכן תקפה, אבל בל נשכח מה היה בלילה. בלילה היה ירי של מספר רקטות לעבר דרום רמת הגולן. ישראל בדרך כלל אחרי רקטות כאלה תוקפת מיד, קודם כל תקיפה ארטילרית ואחר כך גם תקיפה מאוחרת יותר של מטרות, בין אם זה של מיליציות ובין אם זה של משטר אסד. לפחות על פי מה שאנחנו מתרשמים הלילה, התקיפה הייתה תקיפה במסגרת מה שאנחנו מכנים המב"ם, המערכה שבין המלחמות. כלומר, זו הייתה תקיפה נגד כנראה איזשהו משלוח נשק לחיזבאללה, או לחילופין איזשהו מתקן של איראן, מיליציות שיעיות, משמרות המהפכה, כל אחד מהגורמים הללו. כן, אז זה בעניין הזה של סוריה. אנחנו רואים גם שם את האתגר שמנסים לפחות להסיק את הצבא, את ישראל, בהיבט הזה עם ירי לעבר רמת הגולן. נחזור ברשותך אמיר לרצועת עזה, שם אנחנו שומעים, מדווחים, גם הרמטכ"ל, סליחה, דובר צהל אומר את זה אתמול בתדריך, על צמצום הכוחות, כוחות המילואים בעיקר, שחרורם לקראת רענון. גורם אמריקני אומר שזה כנראה מעיד על תחילת שלב העצימות הנמוכה. כן, מה שאנחנו, קודם כל נתייחס לעניין הזה של ההגעה של בלינקן ביום חמישי והצמצום של הכוחות. אני חושב שאנחנו כבר נמצאים בשלב ג', אנחנו בעיצומו של שלב ג', הייתי אומר אפילו ברוב חלקי הארץ, למעט ח'אן יונס ומחנות המרכז, בכל שאר האזורים אנחנו נמצאים כבר פיזית ממש בתוכו, וזה מניח את דעתם של האמריקאים. שוב, בינתיים אנחנו לא, אנחנו רק נשמע מה יאמר על העניין הזה מזכיר המדינה בלינקין. ולגבי דובר צהל ולגבי הדברים שלו, יש לנו אותם, אנחנו נשמע אותם? אין לנו את הדברים הללו, יש לנו דברים אחרים שלו בנוגע לעניין המשפטי, הרפורמה המשפטית, תכף אנחנו נשמע אותם, אבל בוא נדבר על צמצום הכוחות, אמיר, כי בסוף עולה שאלה, ושמענו את זה גם אתמול בישיבת סיעת הליכוד, אנחנו שומעים ביקורת של חברי הליכוד כלפי ראש הממשלה, שאיך אומרים את הדבר הזה, והאם הדבר הזה, איך הוא נתפס בידי, בעיני, סליחה, יחיא סנוואר וחמאס, שהצבא למעשה משחרר כוחות. אני מנסה לברור את מילותיי שוב. נסה. מה שקורא לי... חוסר הבנה, והייתי אומר, אתה יודע, חוסר הבנה, אני בסדר, אני יכול להבין, אבל אולי זה גם קצת עצלנות. תגשו בקשה, אתם בכנסת, ראש הממשלה בכנסת, תגשו בקשה למזכיר הצבאי, תבקשו ממנו עברות, תסביר מה, למה צהל מצמצם כוחות, האם מצמצום הכוחות נובע מטעמים שישראל לצורך העניין מה נענית ללחץ אמריקני, או שזה חלק מתוכנית הפעולה של צה"ל, וזה חלק מתוכנית הפעולה של צה"ל. צה"ל לא צריך כרגע את כל הכוחות הללו בתוך הרצועה עצמה, את היעד לשלב השני הוא כבר השיג. אין צורך בכל הכוחות הללו כרגע בתוך הרצועה, מכמה סיבות. קודם כל זה מטרות, ודבר שני, הסיכוי לירי דו צדדי הוא גדול מאוד, ואז מה, אנחנו צריכים להיות עם שתי אוגדות בתוך הרצועה, כי זה מתאים לאג'נדה כזו או אחרת פוליטית. שוב, אני חושב שבסופו של דבר יש כאן ניצול ציני פוליטי של המלחמה הזאת, וזה נראה כאילו של חלקים אצל חלקים מהפוליטיקאים, אני לא יודע, השבעה באוקטובר נשכח די מהר, והם ימשיכו כבר למשהו אחר, למלחמה הבאה ולמלחמה הפוליטית. כן.
שוב, אם אני מסתכל על שרים, אז תלכו רגע להחלטת הממשלה ומטרות המלחמה, ותראו האם המהלך הזה תואם או לא תואם את מטרות המלחמה. מתבקש מאנשים רציניים שקוראים לעצמם שרים. כן, טוב, סליחה שאנחנו מבקשים לך גם להיות פרשן פוליטי מדי פעם, אבל זו השעה. בוא, הזכרת את דניאל הגרי, את התלוף דניאל הגרי, דובר צהל, אז בוא נראה איך הוא מתייחס לרפורמה במערכת המשפט ומה שהוביל בסופו של דבר לשבעה באוקטובר, הנה. לגבי השאלה מה גרם לחמאס לעשות את מתקפת הפתע שלו, את הטבח הנורא בשבעה באוקטובר, הדברים האלה התבררו בתחקיר המעמיק שאנחנו נעשה, אבל התשובה היא שסביר להניח שהמאפיין של קרע, המוכנות של הצבא, אולי לתפיסתו, הוא אחד מהמאפיינים שקשורים לדבר הזה, אפשר להעריך את הדבר הזה. כן, צריך לומר שזו תגובה חריגה של דובר צהל, לא שמענו אותו מתבטא בעניין הזה. לא, ותראה, הרי מה דובר צהל עשה כאן? דובר צהל, אם אתה זוכר, צהל כל הזמן אמר, תקשיבו, מה שקורה כרגע, השסע בחברה הישראלית, ובכל מה שקשור למחאה שמחלחלת לצבא, והמילואימניקים שלא מתייצבים, זה פוגע בקשירות של צהל, זה פוגע בהרתעה של ישראל, וזה מתפרש בכל השכונה שבה אנחנו נמצאים כחולשה של ישראל שיכולה להביא עלינו איזושהי מלחמה. צהל אמר את זה, אני מזכיר לך, אם אתה זוכר, בכנסת הגיעו לשם שני אלופים, ראש אמ"ן וראש אמ"ץ, ביום ההצבעה על עילת הסבירות, אפרופו עילת הסבירות, כדי להסביר לשרים עד כמה הסכנה בעניין הזה גדולה. רק 3 שרים הגיעו לדבר איתם, מתוך כמה שרים יש בממשלה, תזכיר לי נדב. בזמנו היו 36. כן. כן, בדיוק, כן. אני יודע כמה אלופים יש במטכ"ל, לא כמה שרים יש בממשלה. ומה שעושה למעשה דובר צהל הגרי, הוא עושה דבר פשוט, הוא אומר, תראו, התרענו, קרה מה שקרה, אנחנו עכשיו בודקים האם יש קשר בין ההתראה, ברור, לבין העובדה שישראל, על ישראל לצורך העניין הכריזו מלחמה. הקשר הזה ייבדק. ייבדק. עכשיו אפשר גם להבין בין הדברים, מה דעתו, אני חושב לפחות, וזה פרשנות שלי. זה לא משהו אחר, אבל הוא אמר את הדברים כביכול בצורה אובייקטיבית. הייתה התראה, היא התממשה, עכשיו אנחנו רוצים לדעת האם יש קשר בין הדברים. כן, כמו שאתה אומר, אנחנו את שלנו, מה שנקרא צהל, עשה, התרענו. אמיר בר שלום, הפרשן צבי של גלי צהל, תודה רבה לך. בוקר טוב, יום טוב נדב. אנחנו ממשיכים לדבר על הדרמה המשפטית הזו מאמש, פסילת חוק יסוד ביטול עילת הסבירות על ידי בג"ץ, איתנו הפרשן המשפטי של הארץ, חן מענית, שלום לך חן. בוקר טוב, נדב. בוא נדבר על הדרמה הזו, כי זו בהחלט דרמה, צריך לומר, וננסה להסביר את פסק הדין לצופים שאולי פספסו אתמול. לא מדובר רק במה שראינו על מסכי הטלוויזיה 8-7. יש כאן שני דברים חשובים. האחד, ש-12 שופטים חושבים, יותר נכון, סבורים, שלבית המשפט העליון, לבג"ץ, יש סמכות לפסול חוקי יסוד, זו דרמה אחת מאוד משמעותית, עם רוב מוצג. והדרמה השנייה, שזה פסילת חוק יסוד לראשונה במדינת ישראל, וצריך לומר, זה לא 7-8, אלא 8 היו בעד הפסילה, ב-7 שהתנגדו, היו כאלה שאמרו שהם מתנגדים, והיו כאלה שאמרו שאפשר לפרש את זה אחרת, אבל לא ממש התנגדו. כן, אתה צודק, סיכמת את זה סך הכל יפה. אני חושב שבאמת ברמה המיידית, הדבר החשוב הוא שבאמת, החוק הזה נפסל, זה תיקון לחוק יסוד, פעם ראשונה בהיסטוריה שפוסלים, בג"ץ פוסל חוק יסוד, ובעצם בג"ץ אומר, אני יכול להמשיך פרקטית מעכשיו להשתמש בכלי הסבירות, בדוקטרינת הסבירות או אי הסבירות, כדי לבקר החלטות של הממשלה, בעצם מחזירים את המצב ללפני החקיקה, זה מה שנקרא סוג של משבר חוקתי, וברמה היותר עקרונית בג"ץ בעצם אומר, גם בעתיד, במידת הצורך, אם אתם תמשיכו בעצם באותה חקיקה שפוגעת בדמוקרטיה לשיטתנו, אנחנו נתערב, כי החקיקה הזאת נעשית באמצעות חוקי יסוד, ובאמת, אולי הדבר, לפחות הלא פחות חשוב, הוא שרוב מאוד מאוד גדול של שופטים, 12 שופטים אומרים, אנחנו יכולים להתערב בחוקי יסוד של הכנסת. חוקי יסוד אמורים להיות, הכנסת מחוקקת מה שנקרא בקובעה כרשות המכוננת, זה החוקה של מדינת ישראל, או חוקה לא פורמלית, ובעצם אומרים, הכוח של הכנסת הוא לא בלתי מוגבל. כן. זה המשך הוויכוח בין הרשויות, ואומרים לכם, הכוח שלכם הוא לא בלתי מוגבל. אתם לא יכולים לחוקק הכל. וצריך לומר, 12 שופטים שכוללים לא רק את מה שנקרא אקטיביסטים, אלא גם שמרנים.
גם הם נמצאים וכלולים שם, וזו אולי הדרמה הגדולה. נכון, תראה, כבר היה לנו לכך רמזים בעבר, השופט אלכס שטיין למשל, בעניין של חוק טבריה, מה שמכונה, על המינוי של מקורבו של דרי לראש העיר, לא חשוב, כבר עמד שהוא יקבע בצורה הזאת, הוא בעצם אומר, שטיין, מגילת העצמאות, הולך למגילת העצמאות, היה לנו את הוויכוחים על מגילת העצמאות, הוא אומר, מגילת העצמאות היא המסמך המכונן של ישראל, וכאשר יש סתירה של המגילה בצורה מאוד מאוד קשה, אני אפסול חוק גם אם אתם קוראים לו חוק יסוד. עכשיו צריך להבין, בישראל אין הבדל בהליך החקיקה בין חוק רגיל לחוק יסוד, אפשר לחוקק חוק יסוד בצורה ממש קלה, ללא רוב מיוחס, וזה אחד הדברים הבעייתיים, כאשר הכנסת עושה שימוש לרעה בכוח שלה, ומחוקקת חוקי יסוד, שבעצם לא נועדו להיות חוקי יסוד, כן. ברוב מאוד מאוד קטן. תראה מה קרה כאן, בממשלת הימין מלא מלא, אלו שבאו לנסות לעשות כאן איזושהי הפיכה באמת בין הרשויות, הם בסופו של דבר אכן יצרו כאן מהפכה חוקתית. אני לא חושב ששופטי בג"ץ חלמו לתת פסק דין שכזה, בהרכב הזה לפחות, שהם יכולים להתערב בחוקי יסוד. נכון, תשמע, אנחנו עדיין לא בסופו של דבר. אני חושב שאנחנו בתוך הקונפליקט הזה לא ייגמר עכשיו, אנחנו צריכים לראות מה הכנסת הולכת לעשות. כן, כבר שמענו את הקואליציה, אם נסכם תקציר תגובות הקואליציה ברשותך אכן, זה אחרי המלחמה, נמשיך בכל הכוח. נכון, ואז העימות הזה יימשך, אני חושב שזה צריך להתכנס למקום אחר, מקום של הסכמות, חקיקה של חוק יסוד חקיקה, שיסדיר את המערכת יחסים בין הכנסת לבין בית המשפט, יגיד באיזה רוב צריך לחוקק חוקי יסוד, רוב מיוחס, באיזה רוב שופטי בית המשפט העליון יכולים לפסול חוק יסוד, אולי גם רוב מיוחס, כל הדברים האלה שלא מוסדרים בישראל והובילו אותנו למקום הזה, וגם היעדר חוקה כמובן. צריך לומר שזה לא דברים שחן מענית אומר רק, אלא גם בכירים בליכוד אומרים, אם לוין לא היה הולך ראש בקיר, עיוור עד הסוף, היינו עושים את הדברים האלו בצורה נכונה, ויכולנו למנות היום עוד שני שופטים שמרנים. נכון, גם השופטים אומרים, אגב, גם אהרון ברק ושופטים אחרים מדברים על הצורך שנים, ויש כמה ועדות, ושרי משפטים ניסו להסדיר את היחסים האלו, משהו לא הסתייע מכל מיני סיבות פוליטיות, ואני מדבר בתמונה הרחבה, בתמונה היותר ספציפית, ברור שהמהלך הזה יכול היה להימנע, אם לוין לא היה מקדם, אנחנו ראינו את אותו ויכוח בכנסת שגלנט לוחש על אוזנו של נתניהו מצד אחד, ולוין מצד שני, ובסוף לוין מכריע והחוק עובר כמו שהוא, זה די ברור אם קוראים את פסק הדין, שהוא מאוד מאוד ארוך, אבל אפשר עדיין לקרוא אותו, והוא חשוב ואני ממליץ לכולם לקרוא אותו, מבינים שאם החוק לא היה כל כך קיצוני, אם צמצום עילת הסבירות היה נעשה בצורה הרבה יותר מינורית ומוסכמת, המילה שוב פעם, מוסכמת, אז אפשר היה להימנע מהמצב שהגענו אליו עד היום, כן. אבל אני חושב שלבגץ לא נותרה ברירה, כן. הוא צריך היה להציל את הדמוקרטיה, אני סליחה על הפרזות, והוא עשה את מה שהוא צריך. מילה האחרונה שברשותך על ההסבר של חיות, הנשיאה היוצאת, מדוע לפרסם בעת הזו, קצת על מאחורי הקלעים, והלחץ לפרסם את זה כבר אתמול. תראה, זה לא נתון לשיקול דעתה של חיות, אם חיות פועלת על סמך החוק, היא יכולה לפרסם, היא ושאר השופטים רשאים לפרסם פסק הדין, עד 3 חודשים אחרי פרישתה של השופטת שחברה בהרכב, שזה ברון וגם חיות. אני חושב שכל הדיון הזה סביב מועד פרסום פסק הדין הוא דיון די מיותר, אני לא רואה הרבה היגיון בטענות, אנחנו נמצאים, כולנו מכירים את המצב הביטחוני, אני לא חושב שעוד חודשיים אנחנו נהיה, לצערי הרב, אני מקווה שכן, לא בהכרח נהיה במצב ביטחוני אחר, לא בהכרח המלחמה הזאת תסתיים בחודשים הקרובים. כן. וחוץ מזה יש גם את הצד השני, זאת אומרת, אם הכנסת, אם הממשלה רוצה הייתה למנוע את פרסום פסק הדין, יכולה הייתה לבוא לדחות את התחולה שלו למשל, יכולה הייתה להציע הצעות פשרה, יכולה הייתה לצמצם את החוק, יכולה הייתה לעשות כל מיני צעדים. פסק הדין פורסם יותר מהר ממה שהיה אמור להתפרסם בגלל אותה הדלפה שעמית סגל פרסם בחדשות 12 ובעצם פרסם את התוצאה הכללית של פסק הדין וגם עבודה. ולבגץ לא הייתה ברירה אלא להוציא את זה כדי לשחרר את הלחץ. לשחרר את הלחץ. בכל מקרה אם זה לא היה קורה היום יש עד ה-12 בינואר שזה עוד שבוע אז מתפרסם בימים הקרובים. נכון וגם אחד דין נוסף. פסק דין נוסף שעל המתוחה שעומד להיפרסם בעניין החוק למניעת הוצאת נתניהו לנבצרות. כן, שאולי זה החוק שמעניין יותר מכל את בנימין נתניהו. חן מענית, כתב המשפט של הארץ, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה. כעת אנחנו רוצים לצרף כאן אלינו באולפן את חבר הכנסת עמית הלוי, הליכוד, שלום. שלום, נדב. אתה רוצה לברך את שופטי העליון, יש שופטים בירושלים, הצילו את הדמוקרטיה בישראל.
יש רודנים בירושלים, אם אנחנו רוצים לדייק נכון להיום, כיוון שאנחנו קמים לבוקר שבו אנחנו חיים למעשה ברודנות שיפוטית, 12 אנשים אגב, בניגוד למה שלפעמים נשמע בתקשורת, זה לא 8-7, 12 אנשים. שזו הכותרת הגדולה, 12 שופטים מתוך 15 סבורים שיש במקרים חריגים וקיצוניים של פגיעה בשלטון הדמוקרטי להתערב בחוקי יסוד. מביך מאוד ומביש מאוד ועצוב מאוד ש12 אנשים החליטו שהם האספה המכוננת של ישראל, שהם האבות המייסדים, מינו את עצמם מה שנקרא, לאבות המייסדים, למדיסון, לפרנקלין, לא יודע למי, בהקשר של הדמוקרטיה האמריקאית למשל. תשמע, אין דרך להגזים באירוע הזה, כיוון שמדינה נורמלית, פשוט לקחו מאזרחי ישראל, זה לא משנה אגב אם אתה ימין או שמאל, לקחו מאזרחי ישראל את היכולת להחליט, הרי מזמן כאן בכנסת אתה לא חדש כאן, אנחנו לא יכולים לאשר פה הרי צו של הממשלה בלי בגץ, בלי היועמה שהולך לבגץ, ואחר כך הבגץ נותן לו כוח, שוב, שום דבר לא על פי חוק, רק על פי מכוח פסיקה מה שנקרא, זה כבר שנים, גם חוקים על פי הקונסטרוקציה של אהרון ברק אי אפשר לעשות כלום פה, אומרים לך בתחילת הדיונים, זה לא בגיץ, כיוון שבגץ מפרש ככה ובגץ מפרש אחרת, ועכשיו אתה יודע, המרווח היחיד שהיה, שאמרו, אוקיי, אם זה חוקי יסוד, לא ברוב של 32 מול 23, כמו חוק יסוד כבוד אדם וחירותו, שעליו הם משעינים את כל השעינו את כל ההפיכה, מה שהוא קרא מהפכה חוקתית, אלא חוקי יסוד גם ברוב של 61, ויותר, אגב, אז גם הדבר הזה שהציבור הישראלי קם ואומר, אני חושב שאלו ערכי היסוד שלי, גם זה לא ניתן. אבל תראה מה קרה כאן חבר הכנסת הלוי. אתם בממשלת הימין מלא מלא, ויש מי שאומרים גם המפלגה שלך של לוין הלך כעיוור עם ראש בקיר, אתם יצרתם כאן את המהפכה החוקתית השנייה. כן, אז בוא נדבר על העיוור עם ראש בקיר. אנחנו מדברים על תיקון, הרי מה היה לדיון? על מה היה הדיון? על מה בית המשפט התכנס? על תיקון? אבל אתה מסכים שיש כאן מהפכה חוקתית שנייה? יש פה יותר מזה, יש פה... ומי חתום עליה בסופו של דבר? אם לא אתם, כותבת השרה לשעבר הילד שקד ומאשימה למעשה, שיכולתם למנות היום כבר שני שופטים, שמרנים, יכולתם לעשות את הדברים בצורה אחרת ומושכלת, והנה תראה מה הבאתם בממשלת כאמור הימין מלא מלא למהפכה חוקתית. השאלה אם יש לכם קצת חשבון נפש בעניין הזה שאתה מסתכלים, וכן, גם ביקורת כלפי שר המשפטים לוין. לא צריך להרבב בין שני הדברים, אין צורך להאשים את הקורבן, או את מי שניסה לתקן, גם אם הוא יכל לעשות את זה בדרך יותר אולי אסטרטגית, או יותר מושכלת, כמו שאתה אומר. אז אתה לא מאשים את לוין. לא, אני אומר, זה נראה לי משהו אורווליאני להאשים את, את הקורבן, כשמונחים לפנינו, מה שלפנינו זה פשוט, כמו שאמרתי קודם, אותה קבוצה, שהחליטה פשוט שזה לא משנה מה, היא קובעת, יש ערכים מסוים, הרי מה יש לנו פה בסוף? בסוף יש פה אנשים, שמחליטים אלו הערכים של מדינת ישראל, זה לא משנה באיך תקרא לזה או באיזה פרוצדורה, אנחנו נטפל בזה. בסופו של דבר, אם אתם תחרגו מהערכים האלו שאנחנו הגדרנו אותם כליברליים, אגב זה רחוק מליברליזם, הבסיס של ליברליזם שכל אזרח יכול להביע את עצמו באופן מלא, באופן חופשי, ומה שקורה היום בבוקר שאי אפשר להביע, ואני כבר הצעתי לכם באולפן הזה, פשוט להעתיק את האולפן, לרחוב ולבית ממול, כיוון שהוא הכנסת האמיתית, והוא הקובע האמיתית, ומהיום אין שום טעם לקיים את ערוץ הכנסת כאן. צריך פשוט לקיים אותו בבית המשפט העליון, איפה שנקבעים הדברים, זאת הכנסת. אנחנו יכולים להיכנס לשיח ולשאלות, מה מגביל את הממשלה, את הכנסת כרשות מכוננת, ואם הרשות המכוננת יכולה לכונן כל חוק ולחוקק כל חוק. מה שמגביל בכל דמוקרטיה, השקיפות, חופש הביטוי, הבחירה, זה נקרא איזונים ובלמים טבעיים, שיש בחברות חופשיות, בחברות דמוקרטיות, יש תקשורת, הנה אנחנו מדברים, יכולים להחליף אותי, לא להצביע עבורי. זה הדבר הכי בסיסי, הכי עמוק במדע המדינה. כל השאר... אבל שוב, במשפט, אני חוזר לעניין הזה ששמענו לאורך כל השנה האחרונה. מספיק שתדביק חוק יסוד, את השם הזה, לשיטתך, לשיטתכם, שלא נוגעים בחוק יסוד בבית המשפט העליון, אז להדביק חוק יסוד, תחיית הבחירות לעשר שנים, ואז הדבר הזה מתגלגל. אבל למה לעשות קמפיין, כשהנה לך דוגמה עכשיו, הנה ראית דוגמה לכנסת שהתכנסה, אמרה, יש דבר אחד קטן, זה נקרא סבירות בחוק יסוד השפיטה, כלומר, היכולת של שופטים לומר, זה לא סביר בעיניי, בלי שום בסיס, בלי שום תשתית, באותה מידה הרי, כמו שאתה יודע, זה היה סביר בעיני אחרים, אני אדבר לגופו של עניין, בהמון מקרים, הרי המון מקרים, כולל פסק הדין של דרי, היה סביר בעיני אחרים, וסביר בעיני אותם שופטים, אותם עליונים, אותם קדושים. אז לכן לומר, הנה, אז הנה היה לך דוגמה, על מה התכנסנו? למה לומר, אתה יודע, עושים קמפיין קיצוני כדי לבטל את הדבר העיקרי? הדבר העיקרי היה שהתכנסנו כאן בכנסת, חשבנו שבנושא הסבירות,
בית המשפט לא יכול להתערב באופן כל כך שרירותי וכל כך מופרע בלי שום קנה מידה, והוא בכל זאת, בית המשפט אמר, לא, אתם לא תקבעו, אנחנו מכוננים כאן את הערכים של מדינת ישראל, ולא יקבעו אחרי... התגעיתם לאורך השנים על השופטים השמרנים, והנה גם הם לסופו של דבר, גם מתוך השבעה שהתנגדו, יש כאלו שהתנגדו, ויש כאלו שאמרו, אפשר להשאיר את זה, לא כי הם מתנגדים, אלא כי אפשר לפרש את זה בצורה אחרת. אמת, אמת, אמרתי, הפסק דין היותר חמור, החלק היותר חמור, ומזעזע זה ה-12. יש לנו שלושה אנשים דמוקרטיים בבית המשפט העליון, שלושה בלבד. זה הכל. שלושה דמוקרטים. כל השאר הם פשוט רודנים. הם אנשים שיחליטו שהם, בזכות גלימת השופט שלהם, יחליטו לכל אזרחי ישראל, ימין או שמאל, 9 מיליון אנשים. אנחנו, 12 אנשים, נחליט מה יהיה כאן. זה דבר בלתי מתקבל על הדעת. ואני אומר לך, אנחנו הרי העובדה שהם עשו את זה בימי מלחמה, זה רק עדות על הניתוק שלהם. הרי יש איזה שקט חברתי היום, כיוון שאנחנו אומרים, יש לנו אי הסכמות. אז הרפורמה מתה? בנקודת זמן הזו אני אשאל אותך, הרפורמה מתה? בנקודת זמן הזאת אנחנו, בניגוד למה שנהגו השופטים, לא רוצים להפר את השקט החברתי, שכמו שאתה רואה הוא מציס גם אותי כלפי הרודנות הזאת. קרי בסוף המלחמה, חוזרים בכל הכוח? בימי השלום, העדות הזאת של אתמול בלילה, אתמול בערב, של לנחיצות הרפורמה המשפטית, בהחלט תחייב אותנו לעשות, לחזור ולתקן ולתקן תיקון יסודי, אולי כמו שאתה... באותה הצורה או בהסכמות? על הכל צריך לחשוב, על הכל צריך לחשוב, ותמיד צריך לעשות בצורה מושכלת, כל פעולה אגב, וצריך לעשות אותה בצורה מושכלת, אבל לאפשר לציבור, שוב אני אומר, הימני או השמאלני... אז אתה לא ממהר להספיד את הרפורמה. להפך, אני אומר, אני חושב שאנחנו גילינו אתמול, לא שזה הפתיע אותי, הפתיע אותנו רק העיתוי, העובדה שהניתוק הוא כל כך עמוק, והם יכולים באמצע מלחמה לעשות את זה, בעיניי זה עצמו דבר חמור העיתוי. אבל אנחנו בסוף המלחמה, בימי השלום, לא שאני רואה את הסוף בקרוב, אבל אחרי המלחמה, אנחנו בהחלט נידרש לתיקון ולרפורמה המשפטית, כדי להחזיר לציבור את הכוח שלו. חבר הכנסת עמית הלוי, הליכוד, תודה רבה שהצטרפת אלינו הבוקר הזה. תודה. תודה. היום התקיים בוועדת החינוך דיון סביב חופש הביטוי במוסדות להשכלה גבוהה. הדיון הזה נערך בעקבות השייתו של הסטודנט אילי הררי מסמינר הקיבוצים. הסטודנט שטען שהתלונן על סטודנטים אחרים שתמכו בטרור. הוא מצטרף אלינו כאן באולפן. אילי, שלום לך. שלום רב. אתה הושעת? נכון. לצמיתות בלי זכות לערער. סטודנט לחינוך. חינוך מיוחד. חינוך מיוחד. אתה יודע, מי שהולך ללמוד חינוך, כנראה הוא בעל ערכים, שרוצה להקנות חינוך לילדי ישראל. אז קודם כל, רק על הדבר הזה כל הכבוד, אבל בוא תספר לנו על המקרה. אז מהשביל העשירי נחשפנו אני וחברים שלי במכללה לכמה סטודנטיות, שמפרסמות תכנים מסיתים באינסטגרם. אני אתן לך דוגמה. אחת מהן טענה שהיא תומכת בכל דרך בהתנגדות הפלסטינית. אני וחברים שלי פעלנו באופן חוקי ופנינו להנהלה כדי לפעול נגדם, לעשות איזשהו צעד. ההנהלה החליטה שלא, אמרה שזה לא, שהם לא תומכות בחמאס. אז אני חשבתי שהמכללה לא פעלה באופן צודק. פניתי למלאג, פניתי לשר החינוך, לוועדת החינוך, אפילו הייתי... ויצאת לתקשורת להתראי. נכון, כן. אז את כל הדברים האלה כמובן הכל לגיטימי, הכל חוקי, ואז הם הזמינו אותי לשיחת משמעת, הם קוראים לזה שיחה ערכית התנהגותית. שאליה לא הגעת לפי המכללה? לא, הגעתי אליה. הגעת אליה. כן, הם רוצים שאני... יש טענה שלא הגעת לשיחת השימוע. לא הגעתי לוועדת משמעת. לוועדת משמעת. כן, אז רגע, אני כבר אגיע לזה. אז זו שיחה נוספת. כן. הם הזמינו אותי לשיחה של כאילו להרגיע אותי. אמרתי להם שאני לא מפסיק עם המאבק, כי המאבק שלי צודק ולגיטימי. ואז הם הזמינו אותי לוועדת משמעת. רציתי להביא עדים, רציתי להביא אנשים מאוד מכובדים מהוועדת משמעת בתור עדים, כמו את יושב ראש התאחדות הסטודנטים הארצית אלחנן פליימר. הם אמרו לי שאני לא יכול כי זה פרובוקציה. אז בעצם עורך דין החרמנו את הוועדת משמעת, והם סילקו אותי את צמיתות בלי הזכות לערער. פעם ראשונה בהיסטוריה, משים סטודנט בלי זכות לערער. נאמר את תגובת המכללה, הם טוענים באותה ועדת משמעת, נכתב שלמעשה, מה שעשית בכלל, כל הכיוון שלך היה לפגוע באופן מכוון במכללה ובסטודנטיות, שכן הם נאמרו ונכתבו בפורומים שיש להם השפעה ציבורית, וכמו שנאמר, יצאת לתקשורת ודיברת כנגד המכללה, במקום אולי לפעול בדרכים אחרות. איך הייתי יכול לפעול בדרכים אחרות? פעלתי בצורה דמוקרטית וחוקית. פניתי לשר החינוך, פניתי למל"ג, פניתי לוועדת חינוך. מה הייתי יכול לעשות אחרת? מהם לא קיבלתי את התשובה. אז זה הסיפור שלך, שהוא צריך לומר, הוא מגיע לכנסת. לא רבים מהסיפורים של אנשים בודדים שמגיעים לכנסת כדי לקיים דיון. פונה לך יושב ראש ועדת החינוך בעניין הזה? עכשיו נעשה את הוועדה, יהיה דיון דחוף, ונראה מה יהיה. ויגיעו, אתה יודע, מכיר, הם יגיעו מהמכללה? צפויים להגיע? אני שמעתי שהם רוצים להחרים את הוועדה. אני לא יודע מה יקרה.
השאלה אם זה, אתה יודע, כשמסתכלים על זה בראייה קצת יותר רחבה, האם בכלל יש סמכות, האם זה נכון שוועדת חינוך מתמקדת בנושא הזה או מכריחה... האם למכללה יש סמכות להשאיר... מכללה להביא. האם למכללה יש זכות להשאיר סטודנט בלי זכות לערער על אמירות של חופש ביטוי? אני שואל אותך. זו השאלה שתידון בוועדת החינוך היום. אילה ירארי, סטודנט שאושה לצמיתות כאמור מסמינר הקיבוצים בתל אביב. תודה רבה לך על השיחה הזו. כאמור, ועדת החינוך, התרבות והספורט היום תידון בעניין שלך. תודה רבה. בעניין שלו ובכלל, בנושא הזה, איך משליחים את האירוע הזה לעבר סטודנטים אחרים. לגבי אמירות, פלורליזם, המקום, האקדמיה, זה המקום הפלורליסטי של חופש הביטוי. גם זה כנראה, יש עם זה בעיות כרגע. אנחנו לקראת סיום, רוצים לדבר על תערוכה שמגיעה היום לכנסת, תערוכה של תלמידים בעקבות הטראומה של השבעה באוקטובר. איתנו כאן באולפן, ורוניקה קופר, מנהלת בית הספר עתיד מבאר יעקב. שלום. שלום. ספרי לנו על התערוכה הזו, שאנחנו כבר, צריך לומר, רואים את התמונות. קודם כל, ברגע, קודם כל אני אספר קצת על הכפר הנוער, אנחנו נמצאים בבאר יעקב, הכפר הנוער שלנו הוא קולט עולים חדשים, גם יש לנו תלמידים צברים, אנחנו נמצאים במרכז הארץ, אבל התלמידים שלנו גרים באשדוד, באשקלון, בשדרות, בבת ים, בחולון, בראשון, וכאשר פרצה מלחמה בשביעי לאוקטובר, אנחנו בשבוע הראשון כבר חזרנו ללמד בזום, ואז יש לנו מגמת עיצוב ואומנות. מורים שלנו נתנו לילדים לחשוף את כל הדאגות שלהם, לחשוף את המצב, לחשוף את החיים שלהם בעת המלחמה, ואז ראינו שילדים באמת, קודם כל מאוד כישרונים אצלנו. באיזה גילאים הם? רוב זה ילדים, זה ילדים של המגמה, מגמת עיצוב ואומנות, וחלק מהילדים זה ילדים של חטיבת הביניים, כי אצלנו מלמדים אומנות ועיצוב מכיתה ז'. והם למעשה מציירים את החוויות שלהם, את התחושות שלהם מהיום הקשה הזה שמדינת ישראל חוותה השבעה באוקטובר. ומה אתם רואים? איך הציורים, אנחנו רואים את הציורים גם ככה מאחורייך, מה האופי שלהם? קודם כל זה תלוי. אני רואה גוון שחור, אדום וכתום בעיקר, מה ידרבה? נכון. קודם כל זה גם תלוי איפה היה ילד. יש לנו ילדים שהיו בסדרות, יש לנו ילדים שהיו באשקלון, יש ילדים שהיו בפנימיה, יש לי ילדים שהם עלו לארץ בלי הורים. אנחנו רואים בתמונות גם מלחמה, אנחנו רואים בתמונות גם געגוע להורים שנמצאים בחול, אנחנו רואים בתמונות... קודם כל צריך לומר שהם כישרוניים מאוד, לפי הציורים הללו, וציורים באמת עם הרבה כאב, עם הרבה חרדה, עם התמונות הללו שאנחנו רואים על המסך. נכון, כי התחושות של הילדים, אני חושב שבכלל בצורה אומנותית, ברגע שהם מהווים את התחושות וחשיבות, בכלל חשיבות של אומנות היום הוא מאוד מאוד מאפשר לילדים לפרוק מה שיש להם על הלב. אז התערוכה הזאת תהיה בוועדות הכנסת השונות? היום נפתח בוועדת חינוך של הכנסת, זה יהיה תלוי חודשיים. בוועדה עצמה. בוועדה עצמה. ויש דיון, בבוקר קצת אנחנו ידברו, התלמידים יגיעו לדבר בפני חברי הכנסת ולספר להם? היום בשעה 10 מגיעים תלמידים עם מורים של המגמה, והם ידברו ויספרו על התחושות שלהם, כן. הם יספרו על התמונות שלהם שהם ציירו. כן, בוועדת החינוך יש תערוכה מתחלפת כל הזמן, אז הנה, זו התערוכה שמגיעה היום כאמור לכנסת של ילדי עתיד, מבאר יעקב, שמתארים ומספרים את הטראומה מהשבעה באוקטובר. ורוניקה קופר, תודה רבה לך על השיחה הזו. אנחנו לפני סיום נעדכן אתכם, כי צבי זמיר, ראש המוסד, בתקופת מלחמת יום הכיפורים, הלך לעולמו בגיל 98, הידיעה העצובה הזו מגיעה הבוקר הזה. נזכיר, צבי זמיר, ראש המוסד, כאמור במלחמת יום הכיפורים, היה מי שבקשר גם עם אשרף מרואן, שכונה המלאך, והביא את המידעים מהסוכן המצרי הזה, וגם מאחרים, על כוונת מדינות ערב לפתוח במתקפת הפתע הזו, במתקפה כנגד מדינת ישראל. צבי זמיר, כאמור, הלך לעולמו הבוקר הזה בגיל 98. יהי זכרו ברוך. אנחנו מסיימים. נאמר לכם שבשעה 2 מזל מועלם תהיה כאן עם הזירה המרכזית, בשעה 3 יעקב אלון עם החדשות. כעת אנחנו מעבירים את השידור אל ועדות הכנסת, ביניהם כאמור ועדת החינוך, עם התערוכה הזו של ילדי עתיד מבאר יעקב. להתראות. תודה. תודה רבה.